מהי דכתיב? על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן, על שאינן זהירות בנידה, בחלה ובהדלקת הנר. אל תחשוב שזה הכוונה של מה שכתוב, זה מה שאתה הבנת. התורה לא אומרת לך מקווה פעם אחת, להכין חלה, מפרישת חלה, ולהדליק את הנרות וזהו, זה, תנצלי, לא. התורה אומרת, תראי את הפנימיות של מה שביקשתי ממך. על הנידה, מה זה נידה? נידה זה אישה ששומרת את ימי נידותה, את הימים שאסור עליה בעלה. אנשים לפעמים אומרים לי, שמע, אני סבתי ממנה. קח כל מאכל טעים. חיים, קח כל מאכל טעים הכי יקר. כל מאכל שאתה אוהב אותו, אפילו ענבים שטעימים לך. תאכל אותו כל יום בכמויות, בסוף תקיא, לא תוכל לראות את הענבים. תיקחו כל דבר שאתם אוהבים בחיים, אני אומר את זה תמיד. תראו את הגירושים של היום. הרבה מתגרשים היום. רוב הגירושים, רוב, לא כולם, זה כי הוא סבא ממנה. כי הוא כבר לא אוהב אותה כמו שבהתחלה אוהב אותה. רוב הגירושים מתחילים איך? קודם כל מתחתנים, אחרי זה מתגרשים. אי אפשר קודם כל להתגרש ואז להתחתן. אז קודם כל מתחתנים ואחרי זה מתגרשים. אבל העובדה שאתה התגרשת זה שמתי שהוא התחתנת. העובדה שהתגרשת שאתה כבר לא יכול לחיות איתה, בין אותה אסורה לך, היא אסורה לך, או בין אתה לא משנה מה, אתה לא אוהב אותה, אתה שבע ממנה. אבל מתישהו אתה אהבת אותה. זאת אומרת, אם אהבת אותה, איך משמרים אהבה? בנידה. מה זה הנידה? אתה אוהב את הענבים? מצוין, אני אוהב את הענבים. טעים לך ענבים? מצוין, גם יפים לך ענבים? מצוין. אבל תיתם עכשיו אחד, מחר אחד, מחרתיים, שתיים, אחר כך תמתין קצת, חצי ענב, אחר כך אולי בכלל בלי ענב. עכשיו, 12 יום, 11 יום, 13 יום, אל תיגע בענבים. כשאני אומר לך אל תיגע בענבים, מה קורה לך? אתה תענה לי חיים, כפרה עליך. בא לך פתאום אותם יותר או בא לך פחות? בא לך יותר, למה? צריך לדעת שהסוד לשימור האהבה זה מרחק. אם אני עכשיו שבועיים לא אגע בענבים האלה, ומדי פעם אני אראה את הענבים, וכמעט כל יום אני אראה, החוכמה היא בנידה גם לראות את הענבים. לא לשכוח מהם, לראות אותם. יש כאלה שאומרים נידה, ממש לא נכון. הוא יושן בסלון, היא יושנת בחדר שינה. זה לא נידה, זה בסוף יגיע לסינה ולפרידה ולבגידה. החוכמה היא לשלישון באותו חדר, במיטות נפרדות או במיטה שונה של זה אחד פה אחד שם, ושאתה כל כך רוצה ואתה לא יכול. ובעצם התורה אומרת שאתה רוצה ואתה לא יכול, אתה תמיד תרצה לאכול. שאתה עכשיו רוצה את הענבים, אבל אומרים לך לא, הנה יש, לא אומר לך שאין. אין ענבים, אתה אומר טוב, נחפש משהו אחר, אין ענבים. לא, לא, יש ענבים. ואת הענבים שאתה הכי אוהב יש. הכי יפים, הכי טעימים, הנה הענבים, הנה הם. רק מה? אסור לך לאכול. אל תיגע בהם. מה יקרה לך? מה יקרה לך? אתה תחכה לאכול אותם. אתה תשמור עליהם. אתה תסתכל עליהם. אתה תשים אותם, אתה תארוז אותם. למה? כי אתה אוהב אותם. זה בעצם מצוות הנידה שאומרת הגמרא על הנידה. מהצד של הנידה אני רוצה להביא פה את הצד שתמיד שואלים אותי, לא הבנתי, התחתנתי איתה, למה אסור לי? למה אסור לי רבן? למה אסור לי? למה זה מה אסור לך? אתה יודע, אתה רוצה שיהיה מותר לך? בסוף היא תהיה אסורה לך. אתה חושב שאם עכשיו, רבותיי, לא כל מה שמותר נכון, לא כל מה שמותר צריך, לא כל מה שמותר בחיים חייב. זאת אומרת, גם למותר יש, תבין, כך בן אדם עכשיו, מותר, ביהדות מותר לשתות אלכוהול. אבל ביהדות מותר לשתות אלכוהול. אצל המוסלמים אסור שחר. יהדות מותר שחר. אבל גם שמותר שחר כתוב יום, שעה וכמות. תאר לך עכשיו בן אדם ישתה כל יום אלכוהול, מה הוא יהפוך להיות? אלכוהוליסט. תאר לך הוא כל יום ישתה אלכוהול, הימים ששותים בהם שחר, כמו חגים, פורים, יהיה מיוחד לו? לא. כבר לא יהיה מיוחד. למה? כי הוא הפך את היום המיוחד לכל יום. ואם היום המיוחד הפך לכל יום, כבר לא נשאר ימים מיוחדים. זה הנידה. הנידה נותנת לך להבין דבר אחד. אני שומר את האהבה שלי לאשתי, והיא שומרת את האהבה שלה אליי. איך? בזה שאני רואה אותה, היא שלי, היא רק שלי. אבל עכשיו היא אסורה לי. זה הסוד בנידה. הסוד בנידה זה אתה שייך לי, אתה מולי, אתה רק שלי. אתה שלי לנצח.
אבל עכשיו בתקופה הזאת אתה לא שלי, אסור לגעת בך. ובזמן שאסור לגעת בך, אני בעצם מה קורה? אני מתגעגע אליך. אני רוצה להיות שלך, אני רוצה להיות איתך, אני מחכה לך. ובזמן שאני מקבל אותך, אני מנצל כל שנייה איתך. למה? כי אני יודע שעוד מעט אני שוב מאבד אותך. הגמרא במסכת נידה, מביאה הגמרא שכל עניין הנידה, מעבר לזה שיש סודות בקבלה עצומים, יש לי הרבה שיעורים על תארת המשפחה ועל נידה. אבל בפשט לאנשים שאני יושב מולכם כאן, כדי להעביר נקודה שרצה מאוד נתי שאני אעביר לכם הערב, אני רוצה שתבינו דבר אחד. הרי מעבר לסודות ולקבלה ולפנימיות, מה זה באמת כל העניין של הנידה? העניין של הנידה זה הצורך האנושי של האדם להתגעגע. שבן אדם לא מתגעגע, הוא מקיא. שבן אדם אוכל מאותו דבר הרבה, הוא בסוף מקיא. מתי הוא רוצה את זה יותר? שהוא מתגעגע. טבע האדם שברא הקדוש ברוך הוא יצר באדם, זה לאהוב דברים שהם לא בהישג יד. לאהוב דברים שהם לא תמיד שלך. לאהוב דברים שהם לא תמיד אצלך. כל העניין של הנידה, הרי תראו, יש לי שאלה אליכם. מה הכי מסוכן בכביש שאתה נוסע אחרי רכב? מה הכי מסוכן? לא, זה אתה משוגע לגמרי, אתה. מה הכי מסוכן? מה הכי מסוכן? למה בלימה פתאומית? כי אתה לא מוכן לתגובה. יפה, זאת אומרת, מה צריך כדי למנוע תאונה? שמירת מרחק. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אתה רוצה חיים בטוחים בלי טמבונים שבורים ובלי פנסים שבורים? שמור מרחק. שמור מרחק. שמירת מרחק זה סוד הנידה. זה סוד הנידה. אז זה לגבי אישה, גבר ואישה שנשואים, שתמיד תיקחו לכם בחשבון. אפילו האישה הכי יפה בעולם, הכי טעימה והכי מתוקה לך בעולם, שאתה רוצה רק אותה ורק איתה, תשווה אותה לרגע אחד לשוקולד הכי טעים. מבטיח לכם, אם תאכלו אותו כל היום, או כל יום בלי הפסקה, כמה חודשים ושנים, בסוף תרצו להחליף את השוקולד הזה. איך אני שומר על האהבה שלי לשוקולד מסוים? שאני אוכל אותו פעם ב, וגם מדי פעם אני מפסיק לאכול אותו, כדי להתגעגע לאכול אותו. בזמן שאני רוצה להגיע למצב שתמיד אני אוכל אותו, הסוד לזה, תעשה סטופ מלאכול אותו. ברגע שתפסיק לאכול אותו, אבל יודע שהוא קיים, תחזור לאכול אותו, כי התגעגעת אליו.